כשהעונה הימנית מאטה, אז מה שקורה זה נוצר אי סימטריה בשרירים. האי סימטריה היא כזאת, שהשרירים בפלג גוף העליון בצד ימין, הם נוטים קדימה, החזה נהיה יותר מדי חזק, הבייספ נהיה יותר מדי חזק, השרירים פה נהיים יותר מדי חזקים, והיד מסתובבת פנימה. זה גורם לבעיות בכתף. עכשיו, בצד ימין למטה, מה שקורה זה שהשרירים מאחור נהיים יותר מדי חזקים, ובעצם הם גורמים להלך לפנות החוצה. אז התנוחה היציבה שאנחנו מקבלים זה פה ופה. עכשיו, לצורך הדגמה, מה שאני אעשה זה אני אדגים את צד ימין שלי בצד שמאל שלי, ואז כשאתם עושים את המתיחות, אתם בעצם מותחים את צד ימין שלכם. אז מה שאנחנו הולכים לעשות פה, זה למתוח את חזה ימין, ככה, לפתוח את היד ולמתוח את כל הזרוע אחורה, לקחת את האצבעות בימין ולמשוך אותם לפה, ואז אנחנו מקבלים פה מתיחה. בצד שמאל אנחנו עושים את ההפוך. איפה שמתחנו פה בימין, אנחנו מותחים הפוך בצד שמאל. אנחנו מותחים את הזרוע האחורית, את הבייספ פה. אנחנו לוקחים את היד קדימה, לקבל פה מתיחה בשכם. ואנחנו לוקחים את הצוואר בצד ימין. אפשר לשים את היד ולמתוח כאן. אפשר להחזיק פה גם את היד. ואז לרדת לכאן ולקבל כמה שיותר מתיחה באחורה בצוואר. פה זה יהיה מאוד מאוד תפוס בצד שמאל אצלכם. אוקיי? עכשיו, מה שאני גם רוצה שתעשו, וזה בייחוד חשוב, לפני ואחרי נהיגה, שבנהיגה הרגל של הגז תמיד פונה החוצה, אז לסובב אותה פנימה כמה שיותר. אוקיי? באמת, אפשר לעשות את זה כמה שיותר, אין פה סיכוי לפציעה. עוד מתיחה שאפשר לעשות זה אם אתם שוכבים על המיטה, נניח שאני בשכיבה כרגע, אז אפשר פשוט לקחת את הרגל, אפשר אפילו לעשות את זה בעמידת אמת, זה לקחת את הרגל ולמתוח אותה הצידה ולקבל מתיחה בישבן ימין. חשוב מאוד כשעושים את זה, לא להרגיש שום דבר במפרק עצמו, אפשר לקחת גם את הרגל ולמשוך אותה ככה ומקבלים פה מתיחה, אפשר טיפה הצידה, אתם מרגישים את זה טיפה בזוויות שונות. אוקיי? לעשות את זה כמה שיותר, לעשות את זה אינטנסיבי וחזק. בסדר, תודה, בהצלחה.